כן, בשש, בשש. יאללה, יפה מאוד. Tell him, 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 t
הוא בא בלי מכות, שים לב, הוא בא בלי מכות, יהיה שם, נכנס לשטח שם, תעניש. זה המקרוס. לא, לא, התחלת את שכה. אני מבחן לעבור איתך. אני מבחן לעבור איתך. זה, זה. איליה, נקודות. הלאה, יותר משתי מכות. זוז, אתה היית ראש. תראות. איליה, תעבור, ג'אב, איפה אתה? תזוז, תזוז. מכה לבטן, תרד איתה. אני יכול להכניס לו קרוס. לא לסיים בטן. ידי למעלה, תהיה מוגן. נו, איליה. ביץ מהפנים, לא מהחזה. הוא בא לאזור, חכה עם קונטרוס. הוא בא. חכה, תהיה סבלני, קרוס, שחמט, שחמט, הלאה. או.
שלוש פעם, קוראים לעשר, ככה עובד. לעשר תמוכה, ככה.